כל אשר יפנה יזכה ויצליח. מיכה הצדיק, אוהבים אותו, אשר נברך אותו, ממלא משרות ליבו לטובה, נותן לו בעזרת השם שפע ופרנסה. הבית זה ביושבי ובחור ברכת אליהו, יהיה בבית הזה שפע, שמחה, ברכה, מזל, הצלחה, ישועה ונחת וכל הטוב בעזרת השם. חשבנו בשבת קודש להקשות קושייה. אנחנו רואים בפרשת השבוע שנקרא פרשת שמות, נכנסנו לפרשת שמות, מתי שהמצרי מכה את אותו איש עברי, משה רבנו מסתכל כה וכה, ועומד משה רבנו והורג את המצרי. מה קורה למשה רבנו אחרי שהורג את המצרי? פרעה מצווה לתפוס את משה רבנו ולהרוג את משה רבנו. מה עושה משה רבנו? משה רבנו בורח, פוחד, בורח למדיין, משה רבנו בורח, פוחד, שלא יהרגו אותו. נבוא ונשאל קושייה, מדוע משה רבנו הרג את המצרי? מה משה רבנו גרם לזה שהוא הרג את המצרי? נזק גדול ביותר לעם ישראל. איזה נזק גרם משה רבנו? איזה נזק גרם משה רבנו? משה רבנו גרם נזק. נבוא ונסתכל למשל דבר אחד. אנחנו רואים שבני ישראל במצרים שמרו שבת. איך בני ישראל שמרו שבת? משה רבנו היה גר בבית של פרעה. בתיה בת פרעה הצילה את משה רבנו. אכל היאור, ראתה את משה, משתה אותו מן המים. משה רבנו גר בביתו של פרעה. ומשה היה קרוב לפרעה. כמו שהמדרש מספר, שפעם אחת פרעה ישב, ופרעה ישב עם הכתר על הראש שלו, הלך משה רבנו, חטף את הכתר מהראש של פרעה, ושם את זה על הראש שלו. באו היועצים של פרעה ואמרו לו, הילד הזה ילד מסוכן, הילד הזה הוריד מהראש שלך את הכתר, הוא יהרוג אותך והוא יפיל אותך. עמד פרעה ואמר, צריך לראות מה לעשות עם הילד הזה. מה עשה פרעה? פרעה עמד ואמר, ניקח שתי קערות, קערה אחת מלאה בזהב, וקערה אחת מלאה בפחמים, פחם רותח. ונראה את משה, אם הוא ילך לפחם, סימן שהוא ילד לא חכם, וגם הכתר שהוא הוריד מהראש, זה לא בחוכמה. ואם ילך לזהב, סימן שהוא ילד חכם ומסוכן, וצריך להרוג את משה רבנו. משה רבנו היה ילד קטן, שמו את שתי הקערות, הוא הלך עם היד מיד, ולקח את הזהב, והחזיק אותו. מעשה רפאל המלאך, גבריאל המלאך סיבר את הקערות ושם את היד של משה בפחם והכניס למשה רבנו את הפחם לפה וכך משה רבנו היה מגמגם כל ימי חייו מהדבר הזה. משה רבנו היה אהוב על פרעה אהבה גדולה ביותר. ואז מתי שמשה רבנו היה ביתו של פרעה, משה רבנו ריחם על בני ישראל, ראה את הצער שהם משובדים בארץ מצרים. מעשה משה הלך לפרעה ואמר לו, פרעה יש לי שאלה לשאול אותך, מי שיש לו עבד, הוא רוצה שהעבד יהיה חזק או חלש? אמר לו פרעה, ודאי שרוצה שיהיה חזק. אמר משה רבנו לפרעה, בני ישראל אומרים, עובדים 7 ימים בשבוע, אין להם יום של מנוחה, וככה הם לא יהיו עבדים טובים, והם לא יוכלו לעשות עבודה טובה. תן להם יום אחד בשבוע חופש, שינוחו, וככה יהיה להם כוח לעבוד יותר כל השבוע. שאל פרעה את משה, איזה יום אני אתן להם? אמר משה רבנו, תתן להם את יום השבת. וכך בארץ מצרים, בזכות משה רבנו, פרעה נתן לבני ישראל את יום השבת, וחז"ל אומרים, כל שבת היו בני ישראל יושבים, מתאספים ומוציאים אגדות ומגילות ישנות שהיו להם, והיו לומדים תורה כל שבת. אם כך אנחנו רואים, משה רבנו בביתו של פרעה,
מייסד לנו את השבת. משה רבנו היה עוזר לבני ישראל עזרה גדולה בתוך הבית של פרעה, בבית של פרעה, יהודי כמו בן של המלך, עוזר לבני ישראל. ופה מה אנחנו רואים, מה עושה משה רבנו? הוא רואה איש מצרי, מכה איש עברי, עומד משה רבנו והורג את המצרי, ברגע אחד מאבד את הכל, אל תהרוג אותו, אז הוא הרביץ לאיש יהודי. אז מה אם הרביץ? כאב קצת לאיש היהודי, יכאב לו עוד קצת יעבור. מה יותר טוב, מכות שנתן למישהו, או זה שמשה רבנו צריך לאבד את הבית של פרעה, את כל הטוב שמשה רבנו יכול לעשות מהבית של פרעה? למשל, דבר אחד, שבת שמשה רבנו ייסד לבני ישראל שבת, בזכות זה שהוא בביתו של פרעה. מדוע משה רבנו מסכן את כל מה שהוא יכול לעזור לעם ישראל, את כל מה שבתוך הבית של המלך הוא יכול לעזור, בשביל שאיש מצרי, מכה איש עברי, להרוג את המצרי הזה, לאבד את הכל בשביל זה? תסתכל בדעת יותר רחבה. אדם בחיים צריך להסתכל בדעת רחבה, לא להסתכל מצומצם, הנה פה התועלת שלי קטנה, הנה אני כועס, אני אתן לו סטירה, אני ארוג את זה, בשביל שיהיה לי פה משהו של נחת קטן. תסתכל על המכלול של הדברים. המכלול של הדברים זה לא היה משתלם לעמוד ולהרוג את האיש מצרי. למה משה רבנו עשה את זה? קושיה קשה על משה. ומה פירוש? ואיפן כה בכה. משה רבנו הסתכל בכל המקומות, חזל אומרים ראה שלא יצא ממנו כלום באף הדור. אבל אנחנו רואים שמשה רבנו עמד וראו את משה רבנו אנשים רשעים. שתי אותם אנשים שכל הזמן היו מלשינים על משה ראו אותו, ומשה רבנו בכל אופן עמד והרג את האיש מצרי. למה עושה את זה משה? אז חשבנו לפרש ולומר פה יסוד גדול. אדם צריך לדעת, מתי שאדם רואה עוול, מתי שאדם רואה שחיתות, מתי שאדם רואה דברים חמורים, מתי שאדם רואה שקר, אסור לאדם לשבת בשקט. גם אם בגלל זה תאבד את כל עולמך, תאבד את כל עולמך. גם אם בשביל זה יקרה לך הדבר החמור ביותר לאבד את ביתו של פרעה, תאבד את ביתו של פרעה. משה רבנו מאבד את הכל לעמוד ולומר, האיש הזה עשה רע, לא אכפת לי לאבד את הכל. זה יסוד גדול בחיים. אדם צריך לדעת, יש דברים עקרוניים בחיים שלפעמים מוטב לאבד הכל, ולא לאבד את הדברים של העקרונות האלה של החיים, לא לאבד אותם. וזה מה שעשה משה רבנו. משה רבנו היה מוכן לאבד את ביתו של פרעה, לאבד דברים גדולים שיכול היה לעשות למען עם ישראל, אבל יש דברים עקרוניים שעומדים עליהם, יהרג ואל יעבור. ומשה רבנו הסכים לאבד את הכל ולהציל את עם ישראל, להציל את אותו מצב שאותו מצרי עשה את אותו מעשה, משה רבנו היה מוכן לעשות את הכל. וזה יסוד גדול בחיים של כל אחד ואחד. כל מה שעבר על אבותינו בארץ מצרים, כל מה שעבר על האבות הקדושים, כל מה שעבר על האבות הקדושים, כל מה שעבר על אבותינו בארץ מצרים, כל מה שעבר לאורך כל הדורות, זה כל מה שיהודי עובר כל חייו, זה כל הפעמים, כל התחנות של כל יהודי עובר בחיים שלו. ואדם צריך לבנות את הנפש שלו, חזק ביותר בכל כוחו, לדעת שיש דברים שירג ואל יעבור, לדעת שיש דברים שאדם מוכן לעשות כל מה שאפשר לעשות, ולעמוד איתן, לא לאבד את אותם דברים. ויש דברים שנראים דברים קטנים ביותר, יש דברים שנראים דברים שלא כל כך משמעותיים בחיים, אבל המשמעות והכוח של אותם דברים זה משמעות עצומה שאין כדוגמתה. אפשר עוד לפרש ולומר על זה עוד דבר. חז"ל אומרים לנו, מתי שמשה רבנו נולד, חז"ל אומרים כל הבית התמלא באור. משה רבנו היה אור גדול, כל הבית של ההורים של משה רבנו התמלאו באור מהקדושה של משה רבנו. באותו זמן המצרים היו עושים דבר כזה, היו מחפשים בכל הבתים. כל ילד קטן שנולד, לוקחים אותו והורגים אותו. למה הורגים אותו? פרעה ראה בכוכבים שעתיד להיוולד ילד יהודי שיוציא את בני ישראל ממצרים. לכן משה רב פרעה אמר, כל ילד קטן הורגים אותו. היו יודעים מתי אישה בהיריון, באים לבית, מביאים ילד מצרי קטן, עוקצים אותו, גורמים לו לבכות, הילד היה בוכה, המצרי, אם היה תינוק בבית, התינוק היה שומע בכי של תינוק, גם התינוק היהודי היה מתחיל לבכות. לוקחים את התינוק, זורקים אותו במים והורגים אותו. אמא של משה ילדה את משה אמרם ויוכבד ילדו את משה רבנו. מה עשו? פחדו הילד קטן, המצרים יתפסו אותו. הלכו ובנו לו תיבת גומה, בנו לו תיבה, שמו את משה בתיבה והלכו ושמו אותו ביאור. מה עשתה מרים אחותו? מרים אחותו עמדה והסתכלה על משה רבנו, מה קורה עם התיבה שלו. חז"ל אומרים, כמה זמן מרים הסתכלה על התיבה של משה? כמה זמן? אומרים חז"ל,
כמו 10 דקות ל-15 דקות. זה הזמן שמרים עמדה והסתכלה על הטבע של משה, לראות מה קורה עם הטבע של משה. אחרי 10 דקות, רבע שעה, הלכה מרים. מה זכתה מרים על זה? חז"ל אומרים, מתי שבני ישראל היו במדבר, מרים קיבלה צרעת. ומתי שקיבלה צרעת, מי שיש לו צרעת, צריך לצאת מחוץ למחנה. כמה זמן כל בני ישראל חיכו למרים ולא נסעו בדרך, המשך הדרך, שבוע ימים. כמה זה שבוע ימים? כמה שעות יש בשבוע ימים? 165 שעות עמדו כל בני ישראל, כל בני ישראל, הגברים, הנשים, מיליונים של יהודים עומדים מחכים לאישה שיש לה צרעת. לא נוסעים, לא עושים כלום, מחכים לכבודה. אומרים חז"ל, מדוע? בגלל שחיכתה למשה רבנו. כמה זמן חיכתה ליד הטבע? 15 דקות? רבע שעה? רבע שעה שחיכתה, כל בני ישראל, שבוע ימים, לא נוסעים, לא עושים כלום, מחכים למרים, לכבוד כבודה של מרים, בגלל שחיכתה למשה רבנו שבוע ימים. מה אנחנו רואים פה? רואים פה דבר שנראה קטן ביותר, דבר שנראה לא משמעותי, הכוח והמשמעות שלו עצום ביותר. יש גם כך גמרא שמספרת, היה אמורה שקראו לו רב אידי, אמורה שהיה אמורה גדול, והאמורה הזה, היא רצה ללכת ללמוד תורה. במוצאי פסח יצא לישיבה. כמה זמן היה לוקח דרך להגיע לישיבה? 3 חודשים. הוא הלך 3 חודשים עד הישיבה. הגיע לישיבה בבוקר, למד יום שלם. הגיע ערב, הוא אמר, 3 חודשים לקח לי הדרך. אני רוצה לחזור לעשות ראש השנה בבית עם אשתי. חזר למחרת 3 חודשים להגיע לבית. 3 חודשים הלך הלוך, יום אחד למד תורה, 3 חודשים חזר חזור. אז כולם התחילו לצחוק ולומר, האיש הזה תלמיד של יום אחד, הוא בא דרך 3 חודשים בשביל יום אחד. הוא היה בצער, אמר, מדברים עליי לא טוב, שבאתי רק יום אחד לבית מדרש. עמד רבי יוחנן ואמר, הזכות שלו גדולה ביותר, אפילו שרק יום אחד, הזכות שלו עצומה שאין כדוגמתה. לדעת את הערך של כל דבר ודבר, אף אחד לא יכול להבין את הערך. לכן כל יהודי ויהודי צריך כל דבר שיש לידו, כל מצווה, כל מעשה, כל עניין שיש לידו, הוא לא יכול לדעת את הערך של כל מצווה וכל דבר שיש לידו, יכול להיות העצום ביותר. אמרנו הרבה פעמים, אדם נוסע בכביש מהר, כולם נוסעים מהר, יש מחלף אחד שהוא צריך להסתובב. אם הוא לא יסתובב, הוא יכול לנסוע עוד הרבה שעות, הוא יפסיד את זה. לכל אחד בחיים יש את הסיבוב ששם הוא צריך להסתובב. אם הוא מאבד אותו, צריך עוד הרבה שנים להמשיך לחפש את הדרך איפה לצאת ואיפה לנסוע. כל אחד צריך להיות ערני בחיים, כי כל תזוזה אפשר לאבד את הכביש. אדם צריך להיות ערני, לא להפסיד את הדברים העקרוניים ואת הדברים החשובים בחיים. יש לנו שמחה גדולה שכולנו פה יחד. אנחנו זוכרים מיכה הצדיק, שראינו אותו בפעם הראשונה בניו יורק, לפני 9 שנים, 13 שנים. ברוך השם, שמחים להיות בבית של מיכה, שמחים לראות את הילדים של מיכה, הקדוש ברוך הוא ישמור את מיכה, ישמור את המשפחה שלו, ישמור את כולנו, הקדוש ברוך הוא ישמור אותנו, יחזק אותנו. שמענו פעם קלטת ששומעים שם את בבא סאלי, יושב עם האנשים שהוא אוהב אותם. הוא אומר להם, יהי רצון שלא נתפרק לעולם, ונשאר גם בעולם הזה מאוחדים וגם בעולם הבא. כך גם אנחנו בעזרת השם. הרבה מהפנים של אנשים פה אהובים עלינו הרבה שנים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, נשאר יחד, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. נזכה לברכה, לישועה, לנחת, להצלחה, לסייעתא דשמיא, נעלה ונתעלה ונזכה לכל הטוב. ולימור יהיה צדיק, השם ישמור אתכם, יברך אתכם. כל אחד ייתן לנו הקדוש ברוך הוא שפע וברכה והצלחה וכל הטוב. מישהו צדיקים רוצה לשאול משהו את פרשת השבוע, הלכה או דבר, בבקשה צדיקים. הבן של גיל, כאילו הבן של גיל. יש לך שאלה, למה אומרים שאף אחד בחיים לא יהיה ענק כמו שהבן בחיים לא יהיה ובחיים לא היה? מה, הם לא רוצים שיהיה ענק כמו שהבן? לא כתוב שלא יהיה ענק, לא קם בישראל כמו שהוא, לא כתוב ענק. לא קם לישראל כמשה, כמו משה לא קם, אבל לא כתוב שלא היה ענף כמשה, לא קם כמשה בישראל. אה, אשריך הצדיק, אבא שלך צדיק, טוב, השם ישמור אתכם, את האבא, את כל המשפחה. אמן. ההורים של משה רבנו לא נתנו לו שם לפני שבאתי הנתנה לו שם. היה משה רבנו עוד שמות, אבל רואים פה מה הכוח שהקדוש ברוך הוא מעריך מי שעושה חסד. מי קרא למשה, משה, בתיה? משה מלשון מן המים לשיטים. אפילו שזה השם של גוי, משה. בתיה קרא. ההורים שלו וכולם, היה למשה עוד שמות. אבל בגלל שהשם הזה קראו לו החסד, השם הזה נשאר.
שם של חסד, עולם חסד ייבנה. אין מעלה ואין מצווה ואין דבר גדול וטוב יותר מחסד. חסד זה הדבר הגדול והגבוה ביותר שיש, עולם חסד ייבנה. שואב הצדיק, מי רוצה עוד לשאול? בישור לוחן הצדיק, שמחים לראות אותי, אנשים לא נכותכים. מי צדיקים רוצה לשאול לומר דבר? ברוך הבא לכם צדיק, ברוך הבא לכם. רותם צדיק, רוצים לשאול, אומר דבר, השם יברך אתכם. איך בישיבה בקווינסטור? השם יברך ביושיע. מדרכת אבי צדיק. המדרש אומר, למה אמא של משה והאבים שלו מרחו את הצבת גומה בדבר זול, מרחו את זה בזפת, למה לא בדבר יותר יקר? אז המפרשים אומרים בגלל שהצדיקים מקפידים בממונם כי לא נוגעים בגזם. כי לא נוגעים בגזם, מקפידים בממונם, לכן שמו דבר פשוט. זה כמו שיעקב אבינו על הפחים קטנים שחזר, שצדיקים מקפידים בממונם. מו צדיקים? עוד שאלה? איך השם שלך צדיק? יוסי. יוסי. למה חוזר על עצמו? למה חוזר על עצמו שבני ישראל ירדו מצרים, כי עכשיו עוד פעם, באלה שמות בני ישראל ירדו מצרים? הם כבר יודעים שהם ירדו. אז חזר אומרים, לחבר אותם, להגיד להם שכולם היו אחד, כולם משום שהשם מחבר אותם. לא שהשם כעס עליהם יצאו לגלות, ואז השם מזלזל בהם, אלא עוד פעם כל אחד המעלה שלו. כל אחד הגבוה שלו, כל אחד הטוב שלו. למה היינו צריכים לעבור את התיקון, ללכת למצרים? מה השם שלך, צדיק? חמים. חמים, מה? סולטן. למה ללכת למצרים? זה היסוד, זה בגלל אברהם אבינו. בברית בין הבתרים, השם אמר לאברהם אבינו. ידוע תדע כי גר יזרחה בארץ עולהם, ועבדו בינינו אותנו 400 שנה. משה אמר, אברהם עבר לקדוש ברוך הוא, במה עדה כהר השנה? במה עדה כהר השנה? איך אני, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לאברהם ארץ ישראל היא שלך. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אין ילדים, איך אני יודע שזה הר השנה? הקדוש ברוך הוא אמר, איך תדע? ידוע תדע כי גר יזרחה בארץ עולהם. אז זה שהוא אמר, איך אני ידע, תן לי ביטחון? שם אמר לו, אתה רוצה ביטחון? 400 שנה בגלות. נכון, זה בשביל המענה של אברהם, היה חוסר אמונה. וגם עוד דבר, יסוד גדול. כל אדם לפני שזוכה למשהו גדול, הוא חייב לעבור איסורים גדולים. אין עסקות, החיים, כל דבר זה תשלום צדיק. כי לא קנית בית, צריך כסף. קנית מעמד, אתה צריך לעבור איסורים לפני שאתה קונה את זה. כל דבר בחיים לפני עלייה, לפני אור, יש חושך. לפני שהאור מתחיל לפנות בוקר, זה הרגעים הכי קשים של החושך, ואז מתחיל היום. כמו שעדי הזוהר קוראים לזה, קסה דחיותה, מה פירוש קסה דחיותה? מתי שזורים זרע באדמה, זורים אותו, מכסים את זה בחול, הזרע הולך ומרכיב, מרכיב, מרכיב, עד שנשאר רק נקודה אחת שעוד חיה, ואז זה פורח ומתחיל לצאת הזרע, העץ. זה קוראים לזה קסה דחיותה, עד שדבר מת, אז מתחיל החיות שלו עוד פעם. אז ככה מישראל, עד שהגיע לשפל, מבטאת שערי פימה, רגע לפני הנון, אז התחילה החיות עוד פעם של המישראל. כן? שאלה גמרא, יוסף היה סגן פרעה. אמרו לו שפרעה כבר היה בשנותיו האחרונים. אמרו לו משיל יהודים שיהיו חיסו פיקוד בשלטון הגבוה שהשתלטו על מצרים. משום שזה לא ארץ שלנו, יוסף לא, יוסף היה משנה למלך. לא, עם ישראל ידע שזה רק זמני, הם צריכים לחזור לארץ ישראל. הם לא הלכו לשם בשביל להשתקע, להיות חלק ממצרים. אמרו, אנחנו זמנים, יש לנו מישהו פה משנה למלך, יוסף טוב, נוח לנו בסדר, גם צריכים ללכת לפה. הם לא נבנו להיות חלק מהעם, הם ידעו שצריכים לחזור לארץ כנען. כן, צדיק. קבלו כל השבטים בארץ ישראל או רק כיוסף? ארץ ישראל. כל השבטים לקחו אותם, כל העצמות? יעקב אבין, מתי שאמר ליוסף, השביע אותו, אל נא תקברני במצרים,
יוסף נשבע לו, אני נשבע לך שאני לא אקבור אותך, ושגם אנחנו נקבר בארץ ישראל. למה? אמרנו פעם, כתוב שלוש שותפים באדם. יש שלוש שותפים באדם. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. אבא נותן את העצמות, אמא נותנת את הדם, את האור ואת הגידים. הקדוש ברוך הוא נותן את החמש חושים, את הנשמה שאדם חי, שמיעה, ראייה, מישוש, חמש חושים שיש, הקדוש ברוך הוא נותן, ואת הנשמה. ואז שלושה שותפים, כך נהיה אדם. יעקב אבינו אמר, אנא תקברני במצרים. יעקב אבינו אמר, העצמות שלי גם שלא יקברו במצרים. אז כל הבנים של יעקב לא צריכים לקבר מארץ ישראל. אבל עם מי כן היה בעיה? עם הבנים של רחל. למה? כי רחל ממנו לא נקברה בארץ ישראל. אז לא היה קל לקבור את הבנים שלה בארץ ישראל. לכן יוסף נקבר בשכם, לכן בנימין. אבל בכל אופן, המהות של בני ישראל, יעקב אבינו ביקש מיוסף, אנא תקברני, יוסף אמר לשבטים, אותו נקבור בארץ ישראל, וגם את כולנו, את העצמות של כולנו נקבור בארץ ישראל. כי זה עצמות של האבא. הוא היה הראשון שנפטר, יוסף? מי? יוסף, יוסף נפטר 10 שנים לפני הזמן. כי הוא שמע 10 פעמים את האחים שלו אומרים, אביך אביך שכביכול האבא יעקב עבד, הוא שתק 10 שנים לפני הזמן נפטר, כי הוא שמע 10 פעמים על אביו עבד, ולא מיכה ואמר זה אביו. אבל אחיו היו עדיין, כל האחים שלו היו מחיים, עדיין. כבודו, לאבא שלך יש תשובות, לך יש שאלות. חלומות של פרעה. למה היה לו שתי חלומות מאותו דבר? זה נראה בדיוק אותו דבר. מה הסיבה לשתיים? זה בדיוק נראה אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. זה פרות וזה שעורים. אבל למה הסיבה לשתיים? שלא ישכח בחלום. נו, רבי בן ציון צדיק, תום רבי בן ציון הצדיק. נו, אוהבים אתכם מאוד מאוד צדיק. מה, אבל כבוד הרב. כן, ברוך השם, גם כבוד הרב בישיבה באשקלון נפתח עוד כולל של הרב יובל, זה ברוך השם, ישיבה שביעית, ברוך השם. בשמחה גדולה. כבוד הרב בן ציון, פרשת השבוע, מה רוצים לשאול? רצינו לשאול, כבוד הרב, למה הכל בית ישראל דווקא, שמברכים אחר הקידוש יום שישי, אומרים את שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה? אז רבי בן ציון, למה אומרים? למה דווקא הם נבחרו מכל ה... בעצם חשבנו שתשאלו מה שדרש לפני 5-6 שנים במרוקו, שמחה, המלך הגואל אותי מקומה, אנחנו יודעים שאתם זוכרים את זה, וחשבנו שזה מה שתגידו. חשבתם על זה השנה? נזכרנו במרוקו בקל של רבי חיים פינטו, שאתם שומעים את זה, ואחרי זה עוד פעמיים דיברתם על זה ב6 שנים האחרונות. אז מה אתם שואלים צדיק? למה אומרים? שמחה אלוקים. משום שיעקב אבינו היה לו 12 שבטים, וזהו, זה הילדים שהיה צריך להיות ליעקב. יוסף זכה שהבנים שלו, שלא היו צריכים להיות שבטים, קיבלו מעמד של שבטים מעבר למה שהיה צריך. אז מה אנחנו מברכים ואומרים? שהקדוש ברוך הוא ייתן לילדים שיקבלו דברים מעבר למה שמגיע להם, מעבר למעמד שצריכים לקבל. זה הפירוש של שמחה אלוקים כאפרים הקים מנשה. יש לזה עוד הרבה פירושים צדיק. כן, צדיק. תודה רבה, יש לנו עוד שאלה. אנחנו רואים בפרשת השבוע שיוסף הצדיק יבוא ומבקש אישור מפרעה לקבור את אבא שלו בארץ ישראל. הרי יוסף הצדיק הוא המשביר לארץ מצרים. בכל אופן, הוא צריך לבקש, בכל אופן למה? אישור שהקדוש ברוך הוא עשה נס עם עם ישראל. יוסף ירד לארץ מצרים, בני ישראל צריכים לשבת בארץ מצרים 400 שנה. באמת השיבוד, כמה ישבו בסוף? 210 שנים. הקדוש ברוך הוא התחיל לספור את השיבוד של בני ישראל בארץ מצרים מהרגע שיוסף ירד כבר למצרים. אז כבר הם היו בתוך השיבוד, ואם היו יוצאים מארץ מצרים, אז זה היה יורד מהזמן של השיבוד, ואם היה יורד, אז היו מגיעים לנון שערי טומאה והיו נחרבים. לכן גם מתי שיצאו, הם יצאו תחת רשות פרעה, שנשארים להיות עבדים של פרעה. וזה בתוך המספר של השיבוד של בני ישראל בארץ מצרים 400 שנה. נו, נו, צדיקים פה, לא רוצים. כן? כן, צדיק? כבוד הרב... בלימוד צדיק, צדיק, הכהן של שיעור הישראל. כבוד הרב, איך... בלימוד צדיק. איך פרעה לא הרג את משה, שהוא חזר להוציא את בני ישראל, שהוא ציווה להרוג את משה מתי שהוא הרג את המצרים? חז"ל אומרים, מתו כל האנשים המבקשים את רעתך.
משה רבנו, פרעה אמר להרוג אותו, משה ברח מארץ מצרים. אחרי שברח, כל ארץ מצרים היו מודעות, הנה הפנים של משה, מי שיתפוס אותו יקבל, יקבל מתנה ויקבל. אבל מתי שנגמר הגזרה לאדם, נמחק. גם רבי שמעון בר יוחאי, המלכות רצו להרוג אותו, רבי שמעון ברח 13 שנים. מתי שנגמר לאדם הניסיון, נגמר, נמחק. אדם יכול להיות לו ניסיון שנה, שנתיים, שלוש, אבל ברגע שזה נגמר, זה כמו שלא קיים. נגמר, הקדוש ברוך הוא אמר, נגמר, חזר משה רבנו, נגמר. מוני צדיק, מה רוצים לומר? הרב אמר שיוסף נענש כי הוא לא מחה שאמרו על אביו, אהבתך יעקב, אבל כבוד הרב כתב בספר שאיך יעקב קרא לבנו, והוא למעשה המלך, הוא לא יכול, מי צריך לעמוד בפני בן שהוא רבו של אביו, מי צריך לעמוד בפני בן? לא עוד פעם צדיק, לא שם. כבוד הרב כתב בספר איך יעקב קרא ליוסף, הרי יוסף הוא המשנה למלך כביכול. ולמרות רק את הטיפול, אם האבא, אם הילד הוא רבו של האב, מי צריך לעמוד בפנימי. וכבוד הרב כתב שאפילו המלך שרוכל על כבודו, אין לו זכות למחול על כבודו. אז למה אין אישו את יוסף, שהוא לא מחה על זה שאמרו עבדך יעקב, הוא לא יכול למחול על כבודו. יכול לפני, אבל לא נגיד עבדך, הוא עוד לא בארץ מצרים. הוא עוד בארץ כנען, זה לא עבד שלו. טוב צדיק. נו, מי רוצה צדיק אם אמר דבר? למה יוסף היה מסביר לכל הארץ? למה הוריד את השווקים, את האחים ואת האבא למצרים? היה לו את כל האוכל, היה שולח לארץ ישראל. בני ישראל צריכים לרדת לארץ מצרים. אבל כך הוא היה משנה את הגזרה. איך? היה שולח להם אוכל. לא, אבל זה לא הייתה רק של רב. כי הוא ידע שיהיה. כבודו הרב רק היה סיבה שירדו לארץ מצרים. היו חייבים לרדת לארץ מצרים. כתוב בזוהר הקדוש בספרי הקבלה, שמתי שאדם הראשון חטא בעץ הדעת, אכל מעץ הדעת, פרש אדם הראשון מאשתו 130 שנה, הלך לאיזה נער, ושם יצאו ממנו טיפות לבטלה, והטיפות האלה צריך לתקן אותם. והטיפות האלה שהיה צריך לתקן אותם זה הירידה לארץ מצרים, שהיה צריך לתקן שם את הירידה לארץ מצרים. קורה איתו. ולכן היה חייב לעבור את זה. אם היה שולח להם את האוכל, אז זה לא היה. חייבים לעבור את הניסיון הגדול של השיבוד. מה קורה? למה, איך ביקש יעקב אבינו באמת לגלות את הקץ? הוא לא הבין שיש אסון בזה לעלות לעם. משיח לא יבוא עד 3,000 שנה. אבל בכל אופן, תמיד הצדיקים ניסו לקצר את זה. הם ראו את כל האיסורים שבני ישראל עוברים, ראו את כל הדברים הקשים, ניסו לקצר את זה. ביקש לגלות את הקץ, אם הקץ היה נגלה, אז הקץ היה כבר בא. היה בא יותר מהר? היה מקדם את הגאולה, ודאי, אחי שנה. יש שתי דרכים שהמשיח יבוא, או ביתו, או אחי שנה. ויחישנה. ביתו זה בזמן, החישנה זה לקרב את זה לפני הזמן. מה ש... לגלות את הקץ זה... הוא רצה לגלות ולהביא אז את הגאולה ואת הישועה. כן, צריך. אבל אנחנו רצינו לשאול בעניין של ביאת משיח צדקנו. אנחנו רואים פשוט של אנשים שמתפללים שמשיח צדקנו יגיע, שיפסיקו צרות. האם זה הדעת הנכונה או שיש איזה דעת נכונה לחשוב ולדעת... כתוב משיח יבוא בשיח הדעת. אישה לידה באה בשיח הדעת, משיח בא בשיח הדעת. צריך לצפות, להתפלל, לייחל, אבל הגאולה תבוא בשיח הדעת. דבר שבא בשיח הדעת. ודאי שכל פעם שיש לאדם איסורים זה זיכוכים. אדם מזכך את עצמו. כל אדם צריך לדעת, כל בעיה שיש לו זה עוד תיקון. זה כמו שיש בחיים, אדם נולד לעולם, מכניסים אותו לבית שיש בו הרבה בעיות, הרבה שיפוצים. כל בעיה שהוא תיקן, תיקן את הדבר. עכשיו עובר לבעיה הבאה. תיקן את עוד דבר, עובר לעוד בעיה. כל תקופה בחיים זה תיקון של משהו אחר. ואדם צריך להשתדל בכל כוחו לתקן את כל מה שהשם הביא אותו בחיים לתקן. ומה שלא תיקנת, תצטרך לחזור בגלגול לתקן את זה פעם שנייה. רב, היום בגלות אצלנו יש שכינה. יש מה? שכינה. רב בגלות. מה פה ששכינה? בבתי כנסיות ודאי שכינה. הגמרא אומרת, אי כסה בבבל, אין מסכנים בבבל. אז הגמרא אומרת, אין, למען ירבו ימיכם, על האדמה דווקא בארץ ישראל יש מבוגרים, לא בחוץ לארץ. אז הגמרא שואלת, הרי אנחנו רואים בבבל, אנשים מבוגרים. אז הגמרא אומרת, בגלל שיש שם בתי מדרש, ובתי מדרש כתוב, אנחנו משקיעים הרבה בבתי כנסיות, אז שם יש את השכינה. שכינה יש בבתי כנסיות בכל מקום. הרי מה זה בית כנסת?
מתי שהקדוש ברוך הוא נחרב בית המקדש, לקחו את האבנים של בית המקדש וגזרו אותם בכל העולם. איפה שנפל אבן מבית המקדש, שם נבנה בית כנסת או ישיבה. ובבתי כנסיות ובתי מדרשות השכינה נמצאת, וכך גם כתוב, מתי שהמשיח יבוא, כל הבתי כנסיות שבחוץ לארץ יעקרו ויבואו לארץ ישראל. ודאי שכינה בכל בית כנסת, כל ישיבה, כל מקום של תורה, יש שם שכינה. אבן מקיר תזעק, האבן של בית המקדש שנמצאת בבית כנסת, זועקת שישמרו, שיכבדו, שיתנהגו כמו שראוי ונכון. נכון צדיקים. כן. למה תקנו, כולם יודעים שלומדים גמרא, עושים מצוות, שיהיה לנו חלק מגן עדן, שאם יהיה לו עולם הבא. למה לא תקנו כמו... למה מה? למה לא תקנו ש... הרי תכלית בריאת העולם של ריבונו של עולם יהיה פה. של ריבונו של עולם יהיה פה? יהיה בעולם, זאת אומרת תכלית בריאת העולם, שמתאבל הקדוש ברוך הוא להיות עולם התכנונים, שיהיה לו בית המקדש. אנחנו בדרך נסוע לירושלים, נכון? אז למה לא שלא משקיעים, למה חכמים, לא יודע, פעם אחת ביום, תיקון חצות, אמורים ביום. בעזרת השם לחשוב זה צדיק. מי רוצה לענות עוד תשובה? לשאול עוד שאלה? בן של גיל עוד שאלות. אבא עונה ואתם שואלים. השם אמר לאברהם שבני ישראל הולכים להיות במצרים ל-400 שנה. למה הוא אמר לו את זה אם הוא רק הולכים להיות 110 שנה? למה הוא אמר לו דבר שלא הולך לקרות? כן, אבל אם אתם שמחשבים את זה שלם, הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, הקדוש ברוך הוא קיצר את הקץ. זה כמו שאפשר לקחת קצת פטל, לשים קצת, וזה שופכים מים ויש שתייה. מה שמסה, קיבץ את 400 שנה ו-210 שנים. את כל הבעיות, לפעמים נכתב על האדם להיות שיהיה לו בעיות 10 שנים, אבל בעיות בינוניות. מה אדם, מה השם אומר? 10 שנים בעיות בינוניות לא כדאי, ניתן לו הכל בשנה אחת קשה, קשה, שנתיים קשה, ואחר כך 8 קל. אז הקדוש ברוך הוא לקח 400 בחולק, קיבץ את זה ב-210, קשה, ואחר כך שחרר אותם ב-190. אבל האיסורים היו כמו 400 שנה. כן צדיק. עוד הרב אמר שהקץ הגאולה תבוא פתאום, בנסך הנת. אז האם יש עניין שמתפלל פחות על קץ? אם יש. זה שעניין, שמתפלל פחות על הגאולה? לא, צריך להתפלל על הגאולה. אדם צריך כל יום להתפלל על הגאולה, שהקדוש ברוך הוא ישלח את הגאולה, וצריכים לחכות, מי שלא מצפה לגאולה, הוא מאחורי ישראל. לא, אבל צריך להתפלל, כן, להתפלל יותר זה... אחרי להתפלל שהגאולה זה כל התפילות של ישראל. ואז זה יהיה חדן. כן, בכל כמה שתתפלל, זה בזה. זה הגאולה של בזה. יבוא הגאולה. איך קוראים לך צדיק? יעקב צדיק. יבוא הגאולה. איך יהודי הגאולה יגיעו לישראל? זה מחלוקות, זה כל מיני דעות, איך יהיה, מה יהיה, האם העולם מתנהג עולם כמנהגו נוהג, או שיש שינוי, או איך שינוי, וזה יש כל מיני סברות איך היה. עוד 2-3 שאלות ונסיים צדיקים. אלמוג צדיק, הוא צדיק. משה רבנו הרג את המצרי סך הכל היכה יהודי, למה מגיע לו רצח? ומה הרקע של המצרי הזה שהיה מגיע לו רצח? כתוב בחז"ל לא בדיוק היכה, כתוב שבבית משם נולד אותו אדם שבסוף היה מקושש במדבר וכו'. אותו מצרי היכה יהודי בשביל להרוג אותו, בשביל להיות עם אשתו, עם שלומית בדו, דברי. אז זה לא היה סתם שהוא בא ושנתן לו מכה משה על הגבי. משה ראה גם מה היה בבית, שבבית הוא הלך, עשה דבר עם אשתו וכו', לכן משה הרג אותו. שלומית בדברי, שנולד המקושש ממנה, שדיבר על משה רבנו ועל הקדוש ברוך הוא וקושש את זה, זה המגדף, זה נולד מאותו מצרי. אחת הייתה ופרסמה כתוב, בכל היהודים, היהודיות שבארץ מצרים אף אישה לא זינתה ולא חיללה את עצמה. אחת הייתה ופרסמה כתוב, זה אותו אישה עם אותו מצרי. נו צדיקים. נו יוסף. קדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שמחה והצלחה. אמן. אמן.
שהקדוש ברוך הוא ייתן למיכה הצדיק ולכל האנשים הצדיקים ברכה ומזל נחת וכל הטוב. עכשיו אומר מישהו אומר קדיש ונענה אמן חזק ואמן ישמר רבה ונכוון כל אחד כל הדבר עוצר שיש לכל אחד שהשם ימחם וימחפר וימתק את כל הדברים ונחלה בן הקשה אומר הצדיק ונחת.